יותר מ-20 שנים עברו מאז נחקק החוק, ועדיין מדהים לגלות כמה עמוקים פערי השכר כאן אצלנו, במדינת חברות ההזנק, הסטארט-אפ. בדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון שמקדשת את ערך השוויון. מסקר שנערך בקרב מדינות OECD, מתגלה כי פער השכר הממוצע בין גברים לנשים בישראל עומד על 32%, וישראל מפגרת אחרי מרבית המדינות שבמדד. בשבוע שעבר פורסמה כתבה באחד העיתונים כי הפער הזה משתקף גם בחיסכון הפנסיוני ובקרן ההשתלמות. עדות על כך שהאפליה הנוכחית אינה נקודתית אלא הרסנית, ממושכת, והיא בכייה לדורות. אין שמחה ממני על אישור התיקון הזה. אני יודעת כי השלכות תיקון החוק יטיבו עם ציבור הנשים שבשוק העבודה ויגעו לליבם של כל מי שערך השוויון הוא נר לרגליו. אנחנו נתמוך בחוק הזה, נלווה את החוק הזה, אבל נבקש גם להרחיב את הצעת החוק. אנחנו רוצים אכן שוויון מלא בין גברים לנשים בשוק העבודה, שוויון מלא בהכנסה, שוויון מלא בתנאי התעסוקה והעבודה, כדי לנסות להגיע לשוויון מגדרי ככל שאפשר ואפשר. מצטרפת לברכות של חברי חבר הכנסת אנטאנס שחאדה לחברת הכנסת על הצעת חוק שהיא מאוד בעיניי צריכה להיות בסוג של קונסנזוס, אם זה בא מהקואליציה או מהאופוזיציה. אני חושבת שהעלית, יש ניסיון לתקן עוול רב שנים שבו הנשים סובלות מתשלומי שכר שהם לא שוויוניים. נשים בדרך כלל מקבלות משהו כמו 70% מהשכר שגברים מקבלים לאותה משרה. קודם כל אני חושב שהצעת חוק שוויון הוא דבר חשוב, הוא צעד נוסף לחברה מתוקנת, חברה שנותנת שוויון הזדמנויות. 14, אם כן ההצעה התקבלה, 14 בעד, אין מתנגדים, והיא תועבר לדיון בוועדת, היא תחזור לדיון בוועדת העבודה, הרווחה והבריאות.